שלום חברים יקרים, אני רוצה לדבר על החלפת בורר תוכניות בתנור דלונגי. זה הבורר, מה שקורה ברגע שיש פה מגע שנשרף עם הזמן, התנור לא נדלק בכלל. זו תופעה שהתנור לא נדלק בכלל. לפעמים בגלל שהמגע טיפה שרוף ניתן לסובב את הכפתור של הבורר ואז לראות אם הנורה מרצדת, אז אפשר להבין שזה מזה. בתכלס צריך לבדוק, מה שאני אומר לתנורים שלא נדלקים בכלל זה בעצם להוציא את התנור מהחשמל, לחבר אותו לנקודה אחרת על מנת לשלול שזה לא בעיה בחשמל. אם זה לא בעיה בחשמל, מחברים אותו לנקודה אחרת, התנור עדיין לא נדלק. ברוב המקרים, רוב המקרים של התנור שלא נדלק, זה בעצם גם יכול להיות תרמוסטט ביטחון או בורר מצבים תוכניות. פה בעצם, אתם יכולים להסתכל על זה ככה, הכפתור מתחבר לפה, והמצבים עובדים דרך הבורר, כל החוטים בעצם מתנגזים לתוך הבורר המצבים הזה. זה מה שנקרא המוח של התנור של הדלונגי. במידה ובאמת יש לו בורר מצבים שהוא מכני, יש בוררים שהם דיגיטליים, זה בורר מצבים שהוא מכני. אז אם אתם רוצים לקבל ממני שירות, יש לכם תנור דלונגי שלא נדלק בכלל, אתם רוצים להתייעץ איתי, אתם מוזמנים ליצור איתי קשר, כמובן באזורים שאני נותן להם שירות. אז האזורים מופיעים פה על המסך, אתם אוהבים את הסרטונים, תעשו לייק, תצטרפו לערוץ שלי ואנחנו נתראה בסרטונים הבאים. יום טוב ולהתראות.